היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. לפני שנתחיל את הסרטון, אני מאתגרת אתכם לכתוב כל אות בתגובה נפרדת ברצף את המילה מסתורית. בהצלחה. אז היום אני הולכת להפתיע את חבר שלי ניקיטה במתנה מסתורית לכבוד הנוביגוד שהגיע הישר מטורקיה. כן, כן, שמעתם נכון. המתנה שאני הולכת להביא לניקיטה, לנוביגוד, נמצאת ממש כאן. יש כאן מלא מלא דברים שאני בטוחה שהוא יאהב, אני בחרתי לו הכל. אני הולכת לצלם את זה לערוץ הראשי ולהפתיע אותו, ואין לו מושג מה יש כאן, אז אני ממש מתרגשת. החבילה הזאת ממש כבדה, והיא יושבת פה כבר איזה כמעט חודש. בכל מקרה, הוא כל הזמן שאל אותי, מיכל, מה זאת החבילה הגדולה הזאת? למה את עדיין לא פותחת אותה? כאילו, פתחת את כל החבילות ואותה את לא פותחת? ואני כזה אומרת לו, אני אפתח בהזדמנות. It's about time! אתה זוכר שאמרתי לך שאין לי מתנה בשבילך לנוביגוד? זוכר. אז אתה יכול לפקוח את העיניים. מה? מצלמה? נו! זה בשלי? נו! אוקיי, אוקיי, זה נראה מעניין. זה החבילה שאני כבר מלא זמן מסתכל עליה ואומר, אני לא מבין מה יש בפנים. היא כבדה מאוד, כי ירדתי לקחת אותה משליח. ולא סיפרתי לך מה זה, ואתה כל הזמן, מה זה, מה זה, מה זה? והיא כל הזמן כזה, כן, כן, אני זה, אני שם. תראה, ציפור! אני מקווה שאת אוהב את הדברים שיש כאן, כי ניסיתי לקלוע לטעם שלך. יאללה, תפתח. אתה לא מבין כמה זמן אני רוצה שתפתח את זה כבר. עטפו את זה ממש טוב. אני מתרגשת! ואם אתה לא אוהב, אז תגיד. אוקיי. זה בסדר, אני לא אעלב. בינתיים אני רואה פה בגדים. יש כל מיני דברים. זה לא הכל מאותה חברה? לא, זה מכל מיני אתרים. וואלה. כן. אז איך זה הגיע כל הרוס באחד? אז בעצם נכנסתי לאתר טורקי שנקרא יולנדו, שהוא פשוט עוזר לכם לקנות דברים מטורקיה ומכל מיני אתרים בעולם, ולשלוח אותם בזול לישראל, וכל זה מגיע בקופסה אחת. האמת שגיליתי על האתר הזה דרך אחותי סיוון, היא עשתה סרטון שהסבירה בו איך לקנות משם. אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה לסרטון שלה, והשגתי בשבילכם קוד קופון הנחה לכל מי שרוצה. חשוב לי לציין שהפריטים שבחרתי לניקיטה נשלחו לסקירה, אז האם ניקיטה אהב את מה שבחרתי לו, או שדווקא ממש לא? בואו נראה. מכופתרת? זה שרוולים ארוכים שמקבלים אותם, הבנתי, זה טוב. יכול להיות ממש יתאים לעיניים שלי דווקא. אופה, זה טוב, זה מכנסי טרנינג כאלה שאת גונבת לי כל הזמן. נעימים כאלה ומשהו שאנחנו, כן, הולכים לחלוק איתך, אני מבין. כן. עוד מכופתרת. מכופתרות זה הסטייל שלי כרגע בינתיים. הוא הולך עם מכופתרות לעבודה, אז אמרתי, אוקיי, אני אבחר לו כמה שיותר. זה משהו שהייתי צריך. וזה גם מתאים לעיניים שלך. בגלל שהעיניים של ניקיטה משנות צבעים, כאילו פעם כחול, פעם ירוק, אז אמרתי, אוקיי, צריך גם כחול. זה יפה. צבעים טובים. אני אגנוב לך, סבבה? אין בעיה. זה משהו שנראה מעניין, ואני לא יודע מה זה. אני די חוששת מזה, כי אני לא יודעת אם תשים את זה בכלל. אוקיי. קצת פחות הסטייל שלי, אולי בתמונות לאינסטגרם אני אשתמש, לא יודע. זה כזה כובע קסקט, לא קסקט. עניבות זה מגניב. כן, כי אני רואה שאתה לא הולך עם עניבות, אמרתי יאללה. אם כבר מכופתרת, אז עד הסוף. את תצטרכי ללמוד לקשור לי אותם, כי אני לא יודע. אני גם לא יודעת. איך הכובע נראה? עליי בכל מקרה. האמת שזה נראה עליו טיל. תגידו בתגובות, אתם אוהבים את זה? שים את זה עליו מעיניים. עברנו לאדידס. קפיצה מטורפת. וזה כפפות. מה זה, טאץ'? כן, זה טאץ'. מה כן? החורף, אני כנראה לא אצטרך אותם. אני מקווה שחורף הבא יהיה קצת יותר קר. זה נראה לי תואב. זה ממש אהבתי. אמרתי כאילו, אוקיי, זה שלי. כאילו, שלך. כאילו, אולי אני אגנוב קצת, אתה יודע. זה רגע, זה אדידס גם כן? איזה קטע? אז זה שאני רוסי, אז אני אמור לאהוב אדידס. לא. וזה בדיוק ככה, אני אוהב אדידס ואני רוסי. זה גם מכופתר. זה גם יפה. נכון. גם יתאים לי לקיץ יותר. גרביים, וזה חברים, אם הכל היה פה גרביים, גם היה נחמד. אני זוכרת שאמרת שאתה צריך גרביים. ויופי, זה גם אדידס, משהו שרוסי בי. סתם, מושלם. ואולי גם את זה אני אלבש. אופס, סתם בצחוק. עוד גרביים, וגם של אדידס. זה מהקולקציה של ביונסה. ביונסה? היא עשתה שיתוף פעולה עם אדידס. וואו, איזה קטע. גם הסוויטשרט, זה ביונסה. מה השיר ביונסה הכי אהוב עליי? הילו, הילו, הילו. הוא יכול
יכול להיות שלא הייתי צריך לשאול את זה. אני לא זוכר שום שיר שלה. נחמד, כן, אולי נפסיק. אוקיי, הצבעים טובים. וואי, כשראיתי את זה על ביונסה אמרתי תודה, את זה אני מסתיר איפשהו שמיכל לא תגנוב. חצוף. זה מאוד מיוחד. וואו, נראה אש. מה? אני לא מאמין. זה מגניב. זה חבר'ה, זה תיק. אבל מה? הוא קטן. כן, הייתי בטוחה שהוא יהיה גדול. זה תיק קטן צ'יק ממש. מה, באתר זה נראה גדול. רגע, אני רוצה לשים את זה. איזה בוס. הוא קטן, הוא כזה, זה נראה לי לילדים, אבל הוא מגניב ממש. ניקיטה אוהב פוקמון, אז אמרתי אוקיי, בוא נביא לו תיק מאדידס של פוקמון. ויש כאן את פיקאצ'ו בקטן. יש לך ילדים שאת מכירה? יהיה לנו בעתיד. זה נראה מאוד מגניב, זה גם של אדידס, והוא נפתח. זה מעיל רוח, והוא נראה אש. מה זה? מקס ספורט. זה השם של החברה? בינתיים אני לא יודע עד כמה אני אוהב את זה. אז תודה רבה, זה שלי. מכנסי ספורט, שזה גם בהחלט משהו שאני אוהב. זה גדול, יש פה כבר כמה דברים. וזה מגאפ. או, גאפ זה פנסי. הסטייל שלהם יותר קלאסי. כשבחרתי את זה אמרתי, וואי, זה בול הסטייל שניקיטה הולך לעבודה. או, אלה צבעים יפים. האמת שאני רוצה את זה גם. כל פעם אנחנו חוזרים על אותה תקליט. צבע יפה וזה... פוצ'ון נפה, זה הולך להופיע גם בסרטונים שלי כשאני אצלם עם זה מן הסתם. הפריט הבא ממש גדול וכבר אני רואה ש... לא להציץ, חכה, לא, הסוף זה הכי שווה, חכה. זה גדול וזה פומה, אופה, פומה זה האהבה שלי. אני זכרתי שהוא אוהב פומה, אמרתי אוקיי, אני הולכת להפציץ. זה נעים, מאוד מגניב. אני זכרתי שאתה אוהב סטייל כזה, אז אמרתי וואי, אני חייבת להביא לך מייל כזה. אני עכשיו אומרת וואו, צריך לפנות לך מקום בארון. וואו, נכון. טוב, מקסימום, אני אקח אחת מהשידות שלך. ממש לא. זה הדבר לדעתי הרבה יותר שווה מהמעיל, אז אני סופר מתרגשת ואני מקווה שתאהב את זה, וגם אם לא, אז לא נורא. כבד! אוקיי, זה נעליים. טוב, חברים, בואו, תראו איך זה נפתח. אופה, אופה, אופה. ככה. זה מזכיר לי כזה טימברלנד. וואלה, במקרה יצא שאתה לקחת את שלך ואני לקחתי את שלי. אז אנחנו נהיה תאומים ככה? כן! הנעליים האלו היו פעם באופנה ממש. אתה אוהב את זה? כן, כן, זה ממש נעים. מה שכן, צריך ממש לטפל בהם כדי שלא יהרסו. שלי מידה... אקסטרה סמול? כן. ושלך אקסטרה לארג' סתם. עולה עליי! אוקיי, גם עליי זה עולה. יאה! עכשיו אתה זוכר למה ביקשתי ממך שתגיד לי מה המידה שלך בנעליים? כן, והראיתי לך פשוט ב... כן, ולא רציתי להיראות חשודה, אז אני כזה, סתם, מה המידה שלך? תגיד לי. זה הכל. מה אתה אומר? אתה אוהב, שונא, רוצה להעיף אותי מהבית? לא, אני ממש אהבתי את המתנה. תודה. תודה. מתנה ענקית. אפשר לתת לך נשיקה? כן, אולי אחת, זהו, יותר אסור. נשאר סימן. כמה גיל, כמה גיל. תודה על סימן. כל הבגדים פה, קודם כל לא ראיתי משהו מכוער, זה דבר ראשון. יש, הצלחתי. וכל הדברים יפים. יש! טוב חברים, אני מקווה שנהנתם מהסרטון, ואם כן, אני אשמח שתפרגנו בלייק, זה עוזר לקדם את הסרטון. אם אתם רוצים לרכוש את המרץ שלי, שמתי לכם קישור בתיבת מידע למטה. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו, מתנות קטנות. אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה סרטון חדש. אז מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ביי יוש!